חברים, קור רוח משתלם תמיד. דעו לכם, הפזיזות זה מכה. ואיפה נולדת הפזיזות? מייאוש, מסטרס, מלחץ, מבלבול. הלו, קודם כל תירגע. תדע לך, אתה הולך לעשות כל פעולה בחיים שלך, קודם כל תירגע. תירגע. כשאתה רגוע ואתה חושב, הכל מצליח. שימו לב שאדם עושה דברים בלחץ. אוף, איפה זה עכשיו? המפתחות לידו. איפה המפתחות? הנה, מה שמך? שוגע, תעצור, תרגע, תרגע, אבל. תרגע, אתה עכשיו לא רואה בעיניים, אתה דפוק. עכשיו אתה חולה נפש, תבין, עצור, עצור, עצור. תרגע, קודם כל תנשום. זהו, תתחיל לחשוב בהיגיון. עשיו מולי, 400 איש עמו, בואי נה, המנוול הזה בא להרוג. הוא הביא איתו 400 איש רשעים, באים על מנת להרוג. הוא בא להרוג. ויעקב אבינו, רבותי, יש לו פה ילדים, הוא עבד 20 שנה בשביל כל מה שאתה רואה פה. במלחמה הוא עבד כאן מול רשע גדול. זה לא סתם איזה אחד עבד באיזה הייטק ובא הביא כסף. פה הנה, חמיב רצה להרוג אותו, לא גנב לו, שיקר אותו מהפעם, עד שיצאתי ממנו, מה? אחרי ששרדתי את כל זה, יבם טומטם הזה, הרוג את כל הילדים האלה, את כל השבטים האלה, מה אני עושה? הוא לא נכנס ללחץ, יש לו זמן לחשוב. רגע, בוא נחלק את המחנות. אם יקה את זה, מה זה אם יקה את זה? אוי ואבוי, אם עלה! יקה את זה, אז יישאר זה. הוא מוכן לכל הכיוונים. תראו איזה חשיבה טהורה וזכה. אני שואל אתכם שאלה, אתם מאמינים על עצמכם שהייתם עומדים בכאלה מה... זה לא נתפס. רבותיי, אותם אנשים קרי רוח. במצבים כאלה הם אלה שהצליחו תמיד. אותם אנשים קרי רוח, גם שהילד הזה שלהם עשה מעשה שלא יעשה, היו קרי רוח וידעו איך לשפוט את העניין, הצליחו. הצליחו. כי הם ידעו לגשת נכון, הם לא ניגשו במרכז העצבים ובמרכז הקריזה שאז הם לא שולטים על עצמם, הם המתינו לעצמם עד שנרגעו, ואז הם חשבו באמת מה כן נכון להגיד לילד או מה לא נכון להגיד לילד, והם לא ידעו לעשות את זה לבד, אז הם התייעצו עם אחרים, והם הגיעו באמת לתוצאות אמיתיות, ישרות. מי שפועל מתוך אינסטינקט, תלמד טוב. אם אתה רוצה להיות כמו הנחש, לפעול מתוך אינסטינקט, נגח לך שנוגעים לו בזנב והוא נותן ביס, תדע לך, אתה תיפול בחיים שלך. מי שפועל מתוך אינסטינקט, רבותיי, תמיד עושה טעויות. מי שפועל מתוך חשיבה קרה, לאט לאט, לא מתייאש! לא מתייאש! רבותיי, האדם הזה מצליח בחיים שלו. בכל תחום, אם זה בפיננסי, אם איפה שלא תסתכל על זה, אם זה בבריאות, אם זה בכל דבר, לא נלחצים. הרופא אומר, צריך ניתוח דחוף עכשיו, תכניסו אותו! לא, אדוני הרופא, תרגע, אם יש לך עצבים בגוף, אל תוציא אותם עליי. ניתוח, דחוף, עכשיו אתה רוצה לנתח את עצמך. תן לי לבדוק, אם אתה כל כך לאות לנתח, אני אביא לך בשר מהקצבייה, תתחיל לחתוך. אם אתה מת על זה. אני לא ממהר לאף מקום. אני מתייעץ, אני בודק, אני רואה, אחר כך נראה.